אנחנו מגיעים לזריקות טובות, אבל we have to put the ball in the basket. בוא נראה, הנה put the ball, הנה put the ball in the basket. אז שאת השפט. עוד חמש לזרוק, עוד זה ככה מבחוץ, וגם זה נכנס! קלין קליימן! ניסים, פרקוביץ', מה, עוד פעם? עוד פעם? עוד פעם! לא יאמן, רק שתי נקודות, רק שתי נקודות, אבל אילת מובילה 42, 41, 28 שניות לסיום המחצית הראשונה. הרבה זרים צעירים, אני יותר מדי טאץ'. הרצת. הוא הולך עליו. ג'יימס נעצר, מצליח לעצור אותו שם. מה זה הזריקה הזו? אבל הנה היא נכנסת. קליימן. גייטס וזה יהיה שתיים קלות. קליימן. במשחק הזה. קליימן. יש לו יד. Oh, my God.